אהלן, אני נועה, אני מגשרת ומלווה בתהליכי גירושים. ואני חייבת להגיד לכם שניסיתי לצלם סרטונים בעבר, כי כולם אומרים, אתה חייב סרטונים, אתה חייב סרטונים, ניסיתי, יצא על הפנים, יצא כזה. וראיתי את הסרטונים של עינת, גם בפייסבוק ובעוד מקומות, והתאהבתי בה. זאת אומרת, אמרתי, אני רוצה סרטון כזה, אני רוצה סרטון שיגרום לי, ללקוחות שלי, מה שהרגשתי כלפי עינת. ודיברתי איתה ושאלתי אותה, תגידי, את יכולה לעשות לי סרטון כזה? את יכולה להביא את האנרגיות שלך שאני אייצר אותן? והייתה מאוד חד משמעית שהיא יכולה. הייתי מאוד סקפטית, הגעתי עם המון חששות, אבל וואלה, היא יכולה. זאת אומרת, פתאום יצאה ממני נועה אחרת. דיברתי בצורה מאוד חופשית, הרגשתי עם זה מאוד טוב. ותשמעו, אני יודעת מה זה הפחד הזה ללכת ולעשות סרטון. מאוד לא פשוט להביא את עצמך, וכשעושים את זה עם האדם הנכון ובהנחיה הנכונה, זה נראה אחרת לגמרי. ובלי סרטון בעיניי זה כמו בעל עסק שהוא בלי סרטון, בעיניי זה כמו חנות שחלון הראווה שלה ריק, שאין שם כלום, אותו דבר, אף אחד לא ייכנס. אנשים רוצים לראות אתכם, והם רוצים לראות אתכם בצורה המיטבית שלכם. אם אתם לא עושים את זה בצורה המיטבית שלכם בבית, יאללה, בואו לעינת. תודה עינת.